הזה עד ים המלח זה שטח C. השלטון הישראלי והצבא הישראלי, המשטר הישראלי. יום שישי הזה, לפני שבוע, ראינו המקום סגור, כמו שטח צבאי סגור, חיילים ליד הבתים פה, שורה של חיילים, חיילים שם בגבעה, בכל מקום התפזרו החיילים לפני, ו-20 רכבים של המתנחלים באו, עמדו שם, ויצאו עם השתילים, עם המקושים, התחילו לשתול שם, ואף אחד לא יכול להיכנס, כי החיילים סגרו את המקום. אחרי הצהריים בא קצין המח"ט פה, ודיבר עם התושבים, הוא אמר להם, תשמעו, זו אדמת מדינה, אבל המדינה נתנה את זה למתנחלים. זהו. יש בעיה אחרת גם לוויכוח בין שני הצדדים, כי יש תנור למטה, קרוב ליישוב. מה הטענה של תושבי כרמל החדשים? אומרים כי זה מוציא עשן, ריח לכיוונם, אומרים זה פוגע בבריאות שלהם וגם בבריאות של הילדים שלהם. הם התחילו לסתום את הטבון במים, לסגור אותו, כל פעם הם באים ושמים מים עליו כי לסתום אותו, כי לא עבוד עוד פעם. לפני זה באו עם צו הריסה לטבון. גם הטבון, אפילו הטבון לא מבנה, הטבון הוא כמה אבנים, גם גג מפלסטיק ככה, וזה הטבון, זה הטבון לא מבנה כלום, רק מטר אחד. גם הבתים האלה באום אחר כולם, יש להם צווי הריסה. אותו דבר גם עם בורות המים, אותו דבר גם, כי אם במקום לא חוקי, בורות המים בנויים בצורה לא חוקית, בגלל זה יוצאים מצווי הריסה והורסים את הכל. הריסת בתים וזה הפכה להיות דבר מהחיים של הבדואים פה. דבר נורמלי, זה קורה. אף אחד לא נבהל מזה, בזמן שבאים באים לעשות הריסה בכל מקום, זהו, מקבלים את זה. כי מה זה הגורל שלהם. חס וחלילה, אם באים לעשות הריסה לבית שלי, אני לא יכול להוציא את כל הדברים האלה מהבית, כי זה הרבה. אני אקח זמן, אני חייב לקחת זמן לפני, כי לסיים לפני הם באים, כי זה מלא. אז אני חושב, זה קשה, באמת זה קשה, אבל גם אני לוקח את זה. אני מקבל את זה. מה, אני אמות מזה? בלילה אצלנו פה בחורף, בלי גשם, בלילה, אתה לא יכול לעמוד בחוץ. אם יהיה לך מלא בגדים, אתה מוגן, פה קר, כי אנחנו גבוהים. אז אין מה לעשות. כי הריסת בית זה הדבר הכי קשה פה. הטילים של חמאס פוגעים בסדרות, בבתים של החפים מפשע שמה, ואני יודע איך האבל והפחד של הילדים והאלן, הם חייבים לדעת איך אני סובל מזה בזמן שיהרסו את הבית שלי. כי אני הייתי רואה את זה. יש לי חברים מסדרות, חברים מכל מקום, היו סובלים כמוני. והיה להם הלם, הלם ופחד. 8 שנים היה לא יומן מהפחד והלם. גם אני מרגיש בזמן שטיל ייפגע בגג שלהם, מקום מה שהתחפור עולה על הבית שלי. אז אנחנו ביחד עם זה, כל אחד יודע את הפחד והסבל של השכן של האח. אחרי זה אני חושב כי אולי הממשלה, לא הממשלה, אולי העם ישנה את זה קצת. כי אני מבין איך הכאב של הישראלים, והם חייבים להבין את הכאב שלי פה בזמן שהם עושים את הבית שלי,